ערב טוב, בואו נראה את תמונת היום שלנו, היא לא משעשעת. תמונת היום, מחבלים חודרים לישראל מרצועת עזה, הם מגיעים כמעט עד, הם בעצם נתפסו ליד בסיס צאלים, הגיעו למרחק, הצליחו לעבור כ-20 קילומטרים, וצריך לומר שצהל פרוס בשטח בכוחות מוגברים לקראת צעדת המיליון, ובכל זאת אותם פלסטינים שרק לפני 3 ימים צריך להזכיר, מחבלים אחרים שרפו כלי הנדסי של צהל, הצליחו להיכנס, אם אני מבין נכון הם גם היו 50 ברימונים ובסכינים, כך שאני לא מבין את מי שטוען שלא מדובר במחבלים. אתה יודע, אני יכול להבין... עיקר שכחת. כן. והלכו פנימה 30 קילומטר. כן, כן, הלכו עד הגיעו הצאלים, נתפסו באזור צאלים. אני שואל אותך, אחר כך נדבר גם על הדוח החמור שמגיע של מבקר המדינה על מערך היבשה בצהל, אבל גם הסיפור הזה קל, תראה, בסוף בסוף, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על כל צהל נמצא בדרום, חצי צהל, ואלה מדברים ככה, סבבה. לא יודע, בשתי מילים, משהו לא טוב קורה שם בזמן האחרון, וכמו שאתה אומר, זה בתקופה שהכי לחוצה, הכי דרוכה, הכי כל צהל נמצא שם. וגם אחרי שהם חותכים את הגדר שעות לתוך ה... לא יודע, משהו לא טוב. משהו רקוב בממלכת דנמרק, נשאר אותך יריב, הרי גם הפעם הקודמת, תראה, האירוע הקשה ביותר באזור עזה, היה כמובן חטיפת גלעד שליט, שגם, אם אני לא טועה, הייתה התראה ממוקדת, ועדיין, מה קורה? אתה היית לוחם מילואים עד גיל 40? כן, אז זה, תקלה מבצעית זה ברור. האם הם מחבלים או לא, יש גם שאלה, כי צה"ל בעצמו אומר... היה להם רימונים, מה זה מה נעשים? היה להם את הכלים, אבל לעובדה שהם לא השתמשו, לא ברימונים ולא בסכינים, רגע. ואני אומר, יכול להיות שבזכות... וההערכה של צה"ל, לא אני המצאתי, היא שיכול להיות שהם עשו את המעשה הזה, כי הם רוצים להיות בכלא הישראלי, כי התנאים בכלא הישראלי יותר טובים מהתנאים כרגע בעזה. לדעתי, הוא פעם צריך לתת להם לחכות עד שהם יפוצצו את זה, ואז נדע. לא, אני מחבלת. לא, שנדע. לא, אתה יודע. את עמדת צה"ל, בכל זאת. אבל אני אומר, אם זה נכון, אז אנחנו צריכים להודות לשלוש הנשים האלה, מסתננים, אולי מחבלים. להודות. למה להודות? כי הם חשפו כשל, ואני מקווה שצה"ל ידע לתקן את הכשל. גלי, גלי. שם הגנה של חושף שחיתויות של מבקר המדינה. גם שאני לוקח עמדה ביטחוניסטית, ימנית, מהצבא, אתה תוקף? אני אומר, יש כשל. אתה מבלבל אותי. לא, אני צריך להגיד, בואו נה, אחת הבעיות הקשות זה, שטוב, כשכמעט כל הכתבים הצבאיים הם דוברי צבא, הם דוברי צהל, והם לא אומרים על המצב. אנחנו צריכים לחכות, תכף נגיע לדוח מבקר המדינה. זה הסבב השני קודם על הדבר הזה. שהליבי שלהם או המטרה שלהם היא לא רלוונטית. מה שרלוונטי זה התפקוד שלנו, והתפקוד שלנו מרים גבה ומגביר את דופק הלב. אני הייתי רוצה שתוך 20 שניות או 5 דקות הליקופטרים כבר יהיו מעליהם, אולי אפילו יירטו אותם. לא יודע, I have a dream שהגבולות שלנו חסומים, שהגבולות שלנו בטוחים. I have a dream. It's a dream, כן, פליישמן. א', בוא, אמירה טיפה יותר כללית וטיפה דמגוגית, אבל אמיתית. שבאו בהתנתקות, גם ביציאה מלבנון, בעצם כל פעם שהחזרנו שטח אמרו לנו, תקשיבו. צה"ל יודע להגן הכי טוב מגבול. צה"ל לא יודע להגן הכי טוב מגבול, מעולם לא הגן הכי טוב מגבול. למעשה כל הגבולות שלנו כמעט קרסו. חטיפת שליט, חטיפת גולד וסר ורגב, אפשר לדבר על מלחמת יום כיפור. אי אפשר להגן מגבול, זה לא קורה. הדבר השני הוא ש... תראו, זה קורה פעם שנייה בארבעה ימים, ובשתי הפעמים לא נהרג שם אחד, אחד. כולם היו צריכים למות בשלב מאוד מאוד מוקדם. מאוד מאוד מוקדם. זה הרבה יותר מדהיג לקראת יום שישי, שגם שם המדיניות צריכה להיות, חצית את הגדר, תמותו. רוצה, אני רוצה לפנק אתכם בדאגה מורחבת, צופה היקרים, כי היום התפרסם דוח, לא התפרסם, כרמלה מנשה, צריך לומר, בכאן הביאה דברים, ביקורת חמורה של מבקר המדינה על כשירות מערכי היבשה בצה"ל. זה דוח שהוכן על ידי 20 קצינים בכירים במילואים. אחד הקצינים שערכו את הביקורת אמר, אני לא ישן בלילה נוכח הממצאים. על פי הדוח, ואנחנו לא יכולים לפרט בגלל הצנזורה, מערך היבשה של צה"ל, בפרט חיל השריון, ולא נוכל להגיד למה, לא מוכן למלחמה, מערכות לחימה אינן מוטמעות, התוכנית המבצעית אינה תואמת את התוכנית הלוגיסטית, קיים מחסור בכוח אדם וכולי. תגובה דוץ. הממצאים בדוח מבוססים על ביקורות שהתקיימו לפני שנה וחצי. רובם של הפערים גלית שעלו בו טופלו בשנה וחצי. החייל היום בכשירות גבוהה, הוא מבצע באופן שוטף מהלכים. עכשיו למה זה מתחבר בעיניי? ואני שואל אם זה לא קשור. אולי מרוב עיסוק בנעמת, בשילוב ראוי, ברבנים שאומרים כך וככה. בסופו של דבר, אני מצליחה על הדמגוגיה, קלמן, אני רואה שאתה נע בהינוחות. אולי יש לזה מחיר שבסוף באלף בית של העבודה הצבאית יש קצת כשלים. זה לא אני כתב, זה המבקר. המבקר.
כן. לא, בוא, אתה יודע, דעותיי בעניינים האלה של... עזוב את המבקר. לא, של האיסור בענייני נעמת וכאלה, השמעתי אותם פה אלף פעמים, ועדיין אני מניח שהרמטכ"ל מוצא לעצמו כמה דקות ביום כדי להתעסק עם צה"ל באמת. המבקר כל כך הרבה פעמים, היה נראה לי עם דוחות... עכשיו זה זאב זאב? זה כשזה זאב, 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 אז אני כבר לא יודע מה נכון. אבל אני צריך, לא, אבל אתה יודע, קלמן, אתה זוכר פעם איזה דוח של המבקר שאמר אחרת? אני אגיד לך למה אתה עושה. אתה זוכר דוח של המבקר שאמר אחרת? לא, אבל אני זוכר, אני יודע דבר אחד. אלמלא הייתי שומע מקצינים בכירים בעבר, שמשום מה מדברים במה שקרה בארבע עיניים, אבל לא מוצאים החוצה, הייתי חושב שאולי אתה צודק, שזאב זאב, אבל אנחנו שומעים דברים כאלה, מה, איך אתה רואה את הדברים? תשמע, אני לא צריך את המבקר גם, אתה לא צריך את המבקר גם, קלמן לא צריך את המבקר, הדברים מול העיניים שלנו. אני אגיד לך למה זה כן... למה אני מתייחס לנושא הזה מאוד ברצינות, וגם מבקר את צה"ל, זה לא פשוט מבקר את צה"ל, כאילו... כולנו אוהבים את צה"ל. כן, אבל אני אגיד לך למה. אבא שלי לחם במלחמת יום כיפור, היה מהאריות שצלחו את התעלה הראשונים, אוקיי? המצב של הצבא היום, והצבא של המצב אז, הוא לא שונה מהבחינה הזאת, שהפיקוד הבכיר של צה"ל עסוק בהכל, אני מדבר ברמה הציבורית, ברור שהם גם מנסים, כן. עסוק בהכל חוץ מלנצח את המלחמה השנייה. אוקיי? תראה, יש לנו את הדוח הזה, יש לנו חיילים שבורחים מחיילות, יש לנו את מה שראינו עכשיו מול העיניים. באמת צריך להגיד משהו שהוא לא נעים. המשמעות של הדבר הזה, וגם של חוסר היכולת של הממשלה, להחזיר את צה"ל לפסים שהוא צריך, המשמעות היא עוד קברים של חיילים, עוד משפחות שכולות, ועוד בכי ושבר בחברה הישראלית. היד שמנענת את ההריסה של הציבור הישראלי היא יד פרוגרסיבית, וכל מי שדמו בראשו ושרוצה לשמר את עצמו, חייב להתחנף לפרוגרסיבים. זה כולל את המשטרה, זה כולל את צה"ל. אנחנו כרגע חיים במקום שבו השימוש במילה כוח עושה גרדת לתקשורת ולעיתונאים. וצה"ל מיישר עם זה כך, זה לא נעמת אגב. אני לא מאמין שאני פעם שנייה כאן בפאנל... אבל זה כן לא לחתור למגע, זה כן לא להשתור. יש פה, קצת הגזמנו. צה"ל בחודשים האחרונים פיצץ מנהרות וניטרל מנהרות והקים מחסום ועשה דברים מדהימים על גבול רצועת עזה. האם תקלות מבצעיות מעידות על כך שהצבא פה שתרגל? וגם הדוח הזה, פתאום מבקר המדינה, אנחנו מקבלים את הכל. לא, אני חושב שצריך לתת גם אמון בצה"ל וגם במערכת הפיקוד, בשרשרת הפיקוד. אני לא חושב שמדובר בפריירים יפי נפש. לא, לא, עזוב, עזוב. אני אגיד לך מה מפריד אותי. אני שואל אותך עכשיו, אני חושב שאלה אמיתית, עזוב פוזיציה ימין ושמאל. אתה שומע מתוך, הרי המערכת, אתה שומע ביקורת על הצבא היום, מתוך כתבים צבאיים, פרשנים צבאיים? אני שומע ביקורת, כי ביקורת צריכה להיות, אני לא רוצה שנהיה כמו לבנון השנייה שנמצא את עצמנו על הפנים. אתה יודע מה מטריד אותי? מטריד אותי שבסוף מכל השאלות הגדולות, האסטרטגיות, שולחים נגמש לא ממוגן, כי הנגמש הממוגן בתיקון. זה מה שמפריע לי בצד. מה שאמרת עכשיו זה הדבר הכי נכון בכל הסיפור הזה. בשנים האחרונות, מתוך ההרצה של כל הכתבים הצבאיים לגדי אייזנקוט, יש אפס ביקורת על הצבא ועל שום דבר שהוא עושה, ואם יש משהו מסוכן בכל הסיפור הזה, זה זה.